יש לך פה שתי ירקות. עגבניות, כל עגבניה כזאת, אם אומר לך המוכר, יש לך בחירה, או זה או זה. אתה רואה פה, הכל רקוף, אתה נוגע בו, עולה לך מיץ. אתה לא צריך לקנות בחסק עגבניות, אתה מרים את זה, יש לך חסק. זה בחירה? זה לא בחירה. תגיד, אתה נורמלי, מה הבחירה? מה אתה נותן לי פה? אתה נותן לי פה? זה לא מתחיל. אומר הפסוק, ראה, תדע לך אם אתה תתחיל בראה, אם אתה תתבונן, אין בחירה בכלל. הוא בחרת בחיים. איפה הבעיה מתחילה? שאתה לא רואה, השמשות שלך מלוכלכות. אתה נגוע, אתה משוחד, ושוחד שהוא חד. יש לך רק דרך אחת בשוחד, רק צד הרע. הוא לא רואה את הטוב. ואצל הצדיק זה בדיוק הפוך. הוא לא רואה את הרע. דרך רשעים, כך שכה לא ידעו במה ייקשלו. הוא לא מבין בכלל שיש כישלונות בדרך. אחד שנוסע בחושך. אם אין לו אורות, הוא יכול לדעת שיש מלפניו בור? לא. יכול להיות שיש עמוד? לא. הוא יכול להיות עכשיו, הוא חשוף לכל פורענות. טיפת אור נדלק, פלאק! ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב. ראה, תתבונן אח שלי. איך רואים? מדליקים אורות. איפה מדליקים אורות? כנר מצווה ותורה אור. ברידינג אין כאלה אורות. לדים לא עובד שם. פרוג'קטורים גם לא עובדים שם. אתם יודעים מה עובד? כי נר מצווה ותורה אור. זה הדברים היחידים רביתים ורבותיי שמדליקים את האור בנשמה, לראות נכון. כשאתה לומד תורה פתאום רבותיי אתה מקבל התבוננות, אנשים חוזרים בתשובה, הזווית של הראייה שלהם נהיית אחרת. הוא לא מצליח להבין חילונים. פעם הוא לא הבין דתיים, היום הוא לא מבין איך הוא הבין את עצמו פעם, ואיך הוא מבין את הוא לא מבין את החילונים. איך אפשר? בוא נעים, לא נורמנים, לא חושבים. אתה צודק, לא חושבים.